קודם כל, אנחנו בהכרח נמצאים בקשר זה עם זה. וזה מה שמתגלה היום במקצת בגלובליזציה, בכל מיני... בוש רוצה לעשות משהו לטובת אמריקה, פתאום הוא מגלה שלטובת אמריקה הוא צריך לחשוב בטובה על סעודיה. וצרפת צריכה לדאוג לרוסיה, ואלו לאלו, ואלו אלו, פתאום כולם קשורים באיזה דולר. לדולר אין שום משקל, אבל תפיל אותו, יפול כל העולם. אז כולם צריכים לדאוג. אנחנו מגלים שאנחנו כל כך קשורים זה לזה, ובצורות כאלו משונות, מוזרות, ממש אין לאן לברוח. זה לא שאתה עם ילדים אז אין לך לברוח, מה לעשות? לפחות עשית אותם. כאן אני לא עשיתי כלום, פתאום אני תלוי באלף ואחת אנשים זרים שאני שונא אותם בכלל. והתגלה עוד יותר ועוד יותר תלות זה בזה, עד שנתחיל לגלות בהכרח הקשר בינינו שהוא קשר נצחי, בנשמות שלנו, לא בגופים. שלא יעזור לי אם אני אעשה רע או טוב לשני בצורה גשמית, שאני אשמיד אותו, שאני בזה עושה רע לי לנצח, ובכלל אסור לי לחשוב אפילו על מישהו רע. אני בזה כאילו עושה לעצמי מיד נזק, לילדים שלי. איך אפשר אז לצאת מהטבע הזה? שזה יתגלה צריך להיות אור עליון שבאמת יאיר בנו את הכלים הפנימיים שלנו, נשמות, איך שאנחנו קשורים זה לזה. ואז לא יהיה ברירה. זה טוב. אבל זה מגיע אחרי הרבה השפעות האור המקיף על האדם בזמן לימוד הקבלה, שיראה את המערכת. ומכאן ודאי שיהיה עלי התפילה.